אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, אפשר לחזור בתשובה, ואי אפשר לחזור בכלל בתשובה. אם אנחנו נלך בדרך של עצבים וקריזה ורוצה לחזור בתשובה ונמאס לי ובבבבב, זה טוב מאוד, מרדות טובה בליבו של אדם. אבל אם הוא עושה את זה בצורה של הבזזות הזאת, רבותיי, הוא ילך ויתרסק ולא יישאר ממנו כלום. אבל אם הוא יעשה את זה בדרך נכונה, עקב בצד גודל, כל מה שהוא קנה לעצמו, הוא ישמח במה שיש לו. איזה הוא עשיר שמח בחלקו, זה נאמר גם קטעים רוחניים, כן. עוד משהו קניתי לעצמי, היום הנחתי תפילין, היום התעטפתי בתלית, ברוך השם, היום הוספתי עוד משהו בתפילה, הנה הוספתי עוד קטע, וואי אני שמח, בוא נחזיק בזה, החזקתי בזה שבוע שבועיים, אני מוסיף עוד קטע, החזקתי בזה שבוע, בוא אני מוסיף עוד דבר, היום אני אכוון, אתה יודע מה, לא הצלחתי לכוון אתמול בכל התפילה, וואלה אתה יודע מה, מחר בבוקר בעזרת השם יתברך, אני לוקח על עצמי לכוון, עד האל הקדוש, לפחות באבות, ווואלה עוד אחד, שכתוב בשולחן ערוך שמי לא כיוון באבות לא יצא ידי חובת תפילת 18 בכלל. אז לפחות, אתה יודע מה, עד האל הקדוש. אבל וואלה אני חזק בזה, וואלה אני מוסיף עוד אחד. יאללה, אתה חונן לאדם דעת. אני מוסיף עוד אחד, מוסיף עוד אחד. פתאום אתה מוצא את עצמך בתפילת 18, מה שפעם היית מסתכל על מישהו אחר שמכוון בתפילה, אתה אומר, בואי נה, בן אדם הזה, אני לא מצליח להבין איך הוא עושה את זה. אתה תראה פתאום שאתה בתוך זה. אתה פתאום פתאום שבתפילה מדברת אליך, נהנה מתפילה, נהנה מלדבר עם אבא שלך. אתה פתאום מרגיש שיש קשר, לא נודק הקשר. אתם מכירים את זה? לפעמים אני קורא לי שאני מדבר בטלפון, מדבר, פתאום מסתכל, אני רואה, זה כבר מזמן התנתק ואני מדבר עם עצמי. אני חוזר אליו, אני רואה, שמעת? אומר לי, איזה שמעתי? אני כבר שתי דקות לא איתך. זה לנעל אבוק, אני מדבר עם הפלסטיק פה. אבל אתה יש מצב שאדם מתפלל, הוא מדבר עם עצמו. אין שום קשר, רבותיי, נותק הקשר. המנוי אינו זמין כעת, אנא התקשרו מאוחר יותר, תודה רבה. אתם יודעים מה שזה? נותק הקשר. אני אומר לכם, רבותיי, שאנשים מתפללים, סובלים. אני בטוח שזה יוריד להם הרבה מהגיהנום התפילה, כי הם סבלו הרבה בחיים שלהם. כל 18 זה היה סבל נורא והיום. הוא פשוט עומד והוא ניצלה. שזה ייגמר כבר. זה ייגמר כבר. אז התפילה שלו זה סיוט. עכשיו חזרת השץ בכלל, הוא מקלל את החזן כל התפילה. אם משהו ימחה, תסיים כבר. הוא מחכה רק למילה אחד.